ראשונה ונכנס לקיוט. קיוט זאת התופעה הראשונה. קיוט זאת בעצם שנת קיץ. קיוט זה כמו קייטניים, קוף וטט. כמה זמן יש פה קיץ? בגידול ים תיכוני? הרבה יותר מדי. באמת הקיוט יכול להימשך יותר מחצי שנה. בינתיים הוא עוטף את הקונכייה. יש הרבה מה קיץ. דובים בצפון הרחוק, דברים על חורם, אז פה נכנסים שבולים לפני קיץ, בדקיות, הוא עוטם את הקונכייה כדי לא לבזבז מים, מוריד קצב קירות חומרים וישן. מה קורה כשיש גשם חזק ראשון? בסתיו הבא, אחרי חצי שנה, מה קורה להם? מתעוררים, מה הם עושים אז? יורדים.